שלום, שמי עובד מוסן, אני מנהל מחלקת הליסינג של חברת UTI. בתור בעל עסק יש לך הרבה מאוד מטלות, אנחנו פשוט מנסים לחסוך לך את הטיפול במשאיות, ובשביל זה קמה מחלקת הליסינג. משאית בליסינג, גם היתרונות. אחד היתרונות זה קודם כל הוא מקבל משאית חדשה, על פי מפרט שמותאם לצורכי הלקוח. בנוסף, אנחנו נותנים את ההחזקה השוטפת שקשורה במשאית, במחיר ידוע מראש. אנחנו שמים דגש מאוד נרחב לכל מה שקשור בנושא השירות. לקוח שמתקל בבעיה והוא צריך את העזרה שלנו, הוא יודע שיכול להרים טלפון אלינו למחלקה והוא יקבל את השירות הטוב ביותר. יש לנו מוקד שעובד 24/7 עם צוות כוננים שעומד לרשותך. בשביל זה מחלקת הליסינג פה, בשביל לתת את השירות ואת השירות הכי טוב ללקוח.